אחד מהשכנים שלי בא אליי, אשתו חלמה חלום פחד פחדים. הם מצפים כבר כמה שנים שיהיה לה הריון לבן, כי יש ילדה ומאז אין פריון. ומחכים, מחכים שיהיה בן זכר, רוצים בבית בן, ואשתו חולמת חלום מפחיד. הרב קוק מגיע אליה בחלום, הרב הצדיק, הרב קוק מטבריה, כולם יודעים שהוא מלאך אלוקים קודש קודשים, והוא אומר לה בזעף, לא יהיה לך בן, את לא תלדי, שום דבר לא יהיה לך. היא ממש בכתה, צער גדול, אמרה לבעלה, רוץ, תראה מה קורה. הוא בא סיפר לי את זה, אמרתי לו, בוא נלך לרב ביחד. הלכנו מוצאי שבת לרב קוק, הוא פחד לדבר, אמרתי לו הרב, הוא אומר שאשתו אומרת כך וכך. הוא אומר, אני לא התכוונתי להגיד לה שלא יהיה לילדים. אני התכוונתי שהיא צריכה לדקדק יותר בברכת המזון. הרב לא אמר שהיא לא מברכת, הרב אמר שהיא צריכה לדקדק יותר. מדובר ביהודים עממיים משלנו, אנשים טובים. והוא אומר לו, ואתה תקפיד על קריאת שמע בלילה יותר. יצאנו, הבן אדם היה נדעם. הוא אומר לי, אני בדיוק שבוע שעבר רבתי עם אשתי כמה פעמים, שהיא מברכת ככה חפר את ברכת המזון. תברכי מילה במילה. תברכי, הוא אומר לי, וגם אני, כל בוקר אני מניח תפילין קורא קריאת שמע, אבל בלילה לפעמים אני לא מתפעל ערבית כלום, אין לי קריאת שמע. קריאת שמע זה מהתורה, איש, אישה פטורה. בקיצור, הרב אמר לו שני דברים. האישה הזאת קיבלה על עצמה מאותו רגע לברך ברכת המזון מילה במילה. באותו חודש היא נפקדה, ואני הלכתי ביחד עם הרב קוק לברית. הוא היה הסנדק. סיפרתי לרב קוק בדרך את הסיפור שבאותו חודש היא נפקדה אחרי כמה שנים שהם מחכים. הרב קוק אמר לי, מצווה לספר את זה, זה קידוש השם. סיפרתי את זה בתוך הברית, אתם תראו את זה עוד מעט. סיפרתי בתוך הברית, ליד הרב קוק, את כל הסיפור שהיא קיבלה ברכת המזון בשביל לקדש שם שמיים וגם לחזק בברכת המזון. הייתה נוכחת שמה בת דודה של היולדת, בית שענית. גם היא מצפה לבן ואין לה. קיבלה על עצמה גם כן ברכת המזון, ובאותו חודש היא התעברה. היא עדיין לא ילדה, הברית הייתה בחורף, בחורף האחרון. שימו לב מה זה ברכת המזון. זכר זה גימטריה ברכה. תברך ברכת המזון? תזכה לבן זכר. כשאומרים תודה על מה שמקבלים, אז יש חשק מהשמיים לתת עוד, שנגיד עוד הפעם תודה. אבל אם אוכלים ובורחים, במקום באכלת וסברת וברכת, נהיה ואכלת וסברת וברכת, אז בשמיים אומרים למה לתת לאנשים האלה, הם לא אומרים תודה. ברכת המזון זה כוח גדול מאוד, צריכים להתחזק בזה.